וידוע חיים למתנה הוא ייתן משהו לכולם מי שמאמין אף אחד לא זז, אני בינתיים לא אנסה לבלבל ולהצחיק, רק אגיד מי עושה פסל טוב ומי לא. את זז אמרו לי מצטער, כל הכבוד. כל הכבוד, מעולה, שתכן מעולה, עד שם מעולה, מעולה, כל הכבוד, גם לך, כמו שזזת. איזה יופי, כל הכבוד, יפה, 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 יפה. הוא זז מולי, מה לעשות? הוא התעייף מלעמוד. עכשיו, כשהמוזיקה מתחילה, כולם קופצים ושרים, 3, 2, 1, צא! ולנו בואו נראה מי לא זז, לא צוחק. אפילו אני בא מולה ועושה כל הרגע מצחיקים. הזיז את הראש פסולה, צחקת, כל הכבוד. היא גם צחקה, כל הכבוד. בוא נראה עם הבנים. איזה יופי, בוא, כל הכבוד לך. כל הכבוד, תן לי כיף! פסל לא יכול להביא לי כיף. פסל גם לא יכול לצחוק, ואנחנו ממשיכים! משם, מה קרה? גד, אתה בכמה לזה, תסתכלי. גבעת הידיים, את צחקת מולי. תעזור, אתה צריך לספר, ראית את שמאלי, אתה גם פסול. בואו נראה מי לא זז. הוא עוזר לך פה. שלום. בואו נראה. הוא עוזר לך להצחיק אותם. כן. תסתכל. זה כיוון איך קוראים לך? וואי, הוא בכלל מטורף, אבל וואי! כל הכבוד, ואנחנו מה? אף אחד לא זז. כל הכבוד, 3, 2, 1, צאו! הם פסולים. אנחנו ממשיכים! כולם! מעגל, תעשו את זה, כולם לעשות מעגל!